ערב טוב לכם, שמי לילך, אני אימא, אני אישה, אני מסעדנית, אני חילונית שמאמינה באלוהים, אני צברית, אני עצמאית, אני ישראלית, אני המון דברים, אבל לפני ואחרי הכל, אני בן אדם. כמוני, יש עוד תשעה מיליון בני אדם בישראל, ומסתבר שאנחנו פשוט לא מעניינים אותך. חמש פעמים כתבתי לעצמי את הדברים שאני רוצה לחלוק איתכם היום ומחקתי. אבל אפתח דווקא בדבריו של פרויקטור הקורונה, זה שאתה אישית בחרת, ואמר על החלטתך, זו החלטה אומללה, זה היה מגעיל ומעורר בחילה. המשפט הזה מזעזע. אלו אינן מילים גבוהות וכנראה אינן מתאימות לנאום מול קהל. אני מתנצלת מראש, אבל המילים הפשוטות האלה מגדירות במדויק את איך שאני מרגישה. ואני כנראה לא לבד עם תחושת הגועל והבחילה. אני יכולה להגיד בקול רם את מה שכבר הפך לעובדה מוגמרת. בחצי שנה האחרונה יש אפס ניהול המדינה. אני יכולה לשתף אתכם שעשרות פעמים רציתי לקפוץ לכנסת ולתת לממשלה מטבע כי אולי עץ אופאלי יעזור להם לקבל החלטה ולעמוד מאחוריה לפחות כמה שעות. אני יכולה לגלות לראש הממשלה, שמנו לב, ביבי. שמנו לב שהסיבה שכל ישראל בסגר היא שאתה פשוט לא היית מסוגל להטיל סגר על הערים האדומות. ואנחנו לא שוכחים שהסיבה שהעדפת לסגור עם שלם היא שנציגי הערים האדומות בממשלה היו מראות לך, ראש הממשלה, את הדרך החוצה. ואתה, וסליחה על המילים הבוטות, אבל גם בשביל להציל חיים, לא מוכן לשחרר את הכיסא. אין מילים חריפות בשפה העברית שלא נעשה בהן עדיין שימוש כדי לתאר בחודשים האחרונים את אפס היכולת של הממשלה לבצע את המשימות הכי פשוטות. התרגלנו לשקרים היומיומיים, זה כבר כמעט לא מביך. אחרי כל נאום, נאום שלך בטלוויזיה אנחנו מקבלים רשימת תיקונים שזו בעברית פשוטה, להלן רשימת השקרים שנכללו בנאום הערב והנה העובדות האמיתיות. אין מספיק סימני שאלה וסימני קריאה בעולם שיוכלו ללוות את השאלה הרטורית שכולנו שואלים. מה עשית חצי שנה? איך זה ששישה חודשים לא הספיקו לך להקים מערך חקירות שיודע לבודד אנשים תוך יום לפני שהם הספיקו להסתובב ולהדביק המונים? איך זה ששישה חודשים לא הספיקו לך לתגבר את כמות הרופאים והאחיות או לעשות משהו, כל דבר, שקשור לטיפול במגפה, ולא רק לריפוד של הכיסא שלך. אני יכולה לדבר על הפקרות, על רשלנות פושעת, על נוכלות, על מניעת פתרונות מצילי חיים כדי שחלילה הקרדיט לא יינתן ליריב פוליטי. מוות מיותר של עסקים, וכן, גם מוות לשווא של אנשים. מוות שיכלת למנוע. רק שלשום בחרת להודיע לנו, שאנחנו העם אשמים, ולכן העונש הוא סגר. בנאום הכישלון, אתה, שכל כך אוהב את המילה אני, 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 פתאום גילית את המילה אנחנו, ובעיקר אתם. אבל המילים הפשוטות והלא מתאימות למעמד המכובד שהשתמש בהן פרופסור גמזו, גועל ובחילה, הן לצערי המילים היחידות שמתארות נכון את התחושה של כולנו בימים הנוראים האלה, תרתי משמע. אבל יש לנו היום גם על מה להיות גאים. לפני יומיים העליתי פוסט שקרא לערוך מחאות קטנות בכל שכונה, בכל קילומטר. ואני באה לכאן אחרי שבכל הארץ, מדן ועד אילת, יצאו רבבות להפגין, כל אחד בשכונה שלו, כל אחד בכיכר שלו. הגיעו אנשים שלא יצאו בחיים להפגנות. הגיעו אנשים, שלחו לי סרטונים מבתי אבות. אנשים שעברו את גיל התשעים, שבחרו להם נקודה שקטה מתחת לבית, העיקר לצאת ולהגיד לך מה הם מרגישים. את השאלה איפה אתה בסגר, החלפנו באיפה אתה מפגין היום. ההחלטה על הסגר הגיעה רק לאחר שהבנת שאין שום דרך חוקית להגביל הפגנות מלבד סגר, שכמותו לא היה בעולם כולו. צר לי לאכזב אותך, מסתבר שלא רק הקורונה מתפשטת כמו אש בשדה קוצים כשאין ניהול. הסגר לא צמצם את המחאה, הוא הביא אותה לכל שכונה בארץ, לכל כיכר ולכל צומת. לסיום, חשוב לי שתבין משהו אחד, כבוד ראש הממשלה. אנחנו נתפלל בכל מקום, אנחנו נפגין בכל מקום, אנחנו נעמוד בכל מקום. כי לנו, בשונה ממך, אין כיסא שנהיה מוכנים להקריב הכל כדי לשמור עליו. לנו יש את כולנו. ויש רק דבר אחד שלא נאפשר שיקרה בשום מצב. לא נאפשר לאיש לפלג אותנו עד לכדי מלחמת אחים. גם לא לך, כבוד ראש הממשלה. גמר חתימה טובה ושנה טובה לכולכם.